יש חלומות שלא מרפים מאיתנו. הם שוכנים בלב, בשקט, מחכים לרגע הנכון. בילדותי ראיתי את האמזונס בסרטי טבע, ונשבעתי בלב. יום אחד אהיה שם. זהו סרט על צמיחה, על בחירה, על חופש ותעוזה. ללכת עם הרוח ועם הלב עד הסוף. אני מזמינה אתכם להצטרף למסע הזה, ולמסעות הבאים שיחכו לכם עם עומק, עוצמה והרבה נשמה. ב9/6 המראנו מנמל התעופה מלאות תפילה שהמסע לפנינו יעבור בשלום. 14 שעות מאוחר יותר כבר מצאנו את עצמנו בקצה השני של העולם, בעיר קיטו, בירתה של אקוודור. יום למחרת, אחרי טיסה קצרה נוספת מזרחה, ואנחנו במזח של העיירה קוקה, ממשיכות בשייט על נהר הנאפו אל תוככי הג'ונגל האמזוני. הרוח נעימה והנוף נעים ומצב רוחנו מרומם. מסירת המנוע אנחנו עוברות לשייט קנו בתוך הג'ונגל, ובשעות הצהריים אנחנו סוף סוף מגיעות ללוט שלנו, סלווה אקולוג'. הגענו ללוט שלנו. גרסיאס. לאחר קבלת הפנים, אנו ניגשות לחדרים שלנו. קשה להאמין שהמלון המפואר הזה נמצא בלב ליבו של הג'ונגל, אבל סימפוניית הטבע הבלתי פוסקת שנמצאת סביבנו לא משאירה מקום לספק, והיא מלווה אותנו גם בשלב הבא של ההרפתקה שלנו. שייט לילי בתוך הג'ונגל. האמזונס הוא אחד מאזורי הטבע העשירים והמגוונים ביותר בעולם. בית לאינספור מינים של בעלי חיים, ובעזרתו של פאול המדריך שלנו, שחי ונושם את הג'ונגל, אנו תרים אחריהם בעזרת אורו של הפנס. את הבוקר למחרת התחלנו על מרפסת התצפית של הלודג'. פאול השמיע לנו קולות של קופים מהטלפון שלו, והם נערו אלינו בהמוניהם. לאחר מכן יצאנו לסיור במעמקי הג'ונגל. שם פגשנו בעלי חיים נוספים, ראינו עצים בני מאות שנים ולמדנו בין השאר על תהליך ההתרבות המדהים של הפטריות שנמצאות שם. כיצד במגע של טיפת גשם אחת הן מפיצות אלפי נבגים לכל עבר. High-tech in evolution of fungi. Fungi, when we see these structures, remember that we're... השעה 6 בבוקר, חייבות להגיע עוד שעתיים לטיסה שלנו לקיטו. אנחנו עטופות בפונצ'ואים נגד גשם. הלודג' כאן מאחורינו. חזרה בקיטו נחתנו ישר לתוך האנטי ריימי, פסטיבל השמש שמקורו בתרבות האינקה ונועד להודות לשמש על השפע שנתנה ולבקש ברכה לעונת הגידולים הבאה. קיטו, שנמצאת בגובה 2,800 מטר למרגלות האנדים, היא עיר צבעונית ומרתקת שמשלבת תרבות אינדיאנית, קולוניאלית ומודרנה. בקיטו יש מצד אחד עיר עתיקה שהוכרזה כאתר מורשת עולמי על ידי אונסקו, אך גם חיי לילה כיפים ותוססים. מיקומה על קו המשווה מושך תיירים רבים שרוצים ללכת עם חצי גוף בצפון כדור הארץ וחצי גוף בדרומו. מקיטו אנחנו ממשיכות דרומה, לאחד מההיילטים של המסע, טיפוס על הר הקוטופקסי, הר הגעש הפעיל בגובה 5,897 מטרים. רגע לפני שאנחנו עולות על הר הקוטופקסי, הר הגעש, שתינו את הקוקה, על מנת שלא תהיה לנו בעיית גבהים. ואוטוטו, נצלם לכם מלמעלה כשנהיה בהר. צעד אחר צעד אנחנו יוצאות למסע ומתקדמות לעבר הפסגה. הרוח מקפיאה מורידה את הטמפרטורה ל0 מעלות והגובה מקשה על הנשימה. אבל בהתמדה ובנחישות אנחנו מגיעות לשם ומניפות את דגל ישראל בגאון. אין כמו הרגשה הזאת בעולם. מהקוטופקסי אנו ממשיכות דרומה אל עבר מסלול המפלים של הבניוס. 20 קילומטר של נהר הפסטזה ובו לא פחות מ11 מפלים שאת כולם שווה לראות. ניתן כמובן ללכת לאורך המפלים, לעמוד על ידם ולהרגיש את עוצמתם. ניתן גם לקחת נסיעת רכבל ולראות אותם מלמעלה. תגידי אמא לב ואבא לב. בשמיים! בשמיים! בסוף העולם!
יהיה גלפגוס! אז כן, מהבניוס אנחנו ממשיכות לאיי גלפגוס שבאוקיינוס השקט. ממלכה פראית ובתולית בבעלי חיים אינם חוששים בני אדם. צבי ענק, איגואנות שחורות וציפורים כחולות רגליים חיים כאן בהרמוניה. גם אצלנו, כמו אצל דרווין, האיים לא יעזבו יותר את הלב. מה שהולך פה. אריות הים בגלפגוס הם יצורים מוגנים, אהובים וייחודיים, המתנהגים כבעלי הבית. הפגישה איתה מכניסה אותנו לקצף הגלפגוס השלב. בגלפגוס אנחנו יוצאות לשחייה בקיקרוק, אתר צלילה מרהיב שמורכב משני צוקי בזלת בגובה 150 מטרים, שביניהם מעבר ימית צר עם פעילות תת-ימית עשירה. מתחת למים אנו נתקלות בצבי ים גדולים שזזים בחינניות וברכות שמזכירה יותר מעוף בשחייה. לצידם שוחים באין מפרע קרישי פטיש וקרישים לבני קצוות. אנחנו נתקלות גם בחתולי ים, עוד חיה חזרית שעפה מתחת למים. בתום הצלילה, כשהשמש שוקעת, אנחנו חוזרות למלון ומתכוננות להרפתקה הבאה. למחרת אנו נתקלות בצווי הענק המפורסמים שהפעילו את דמיונו של דרווין, והיוו חלק מהבסיס לתורת האבולוציה. לכל אחד מהצווים צורת שריון ייחודית המתאימה, במיוחד לאי שבו הוא חי. השונות הזאת, שחוזרת גם אצל בעלי החיים באי, חיזקו אצל דרווין את ההבנה שכל מין מתפתח בהתאם לסביבה בו הוא חי. היופי בגלפגוס בהקשר זה הוא הקרבה הרבה שסביבות מחיה כה שונות. גם אנחנו נפעמנו מהמגוון החי העצום שבגלפגוס, אך מול רוחות הים הזאת אצלנו התפתחה ההבנה שהגיע הזמן להתפנק קצת. ולכן, מהגלפגוס טסנו בחזרה לאקוודור למעיינות החמים פפלייקטה, ללילה של פינוק. מה אתם אומרות בנות? אמצע הלילה, אנחנו 1 בלילה, נמצאות פה במעיינות פפלטיטה, משגע, 1 בלילה, גשם שוטף, תעשו להתראות, לילה טוב לאקוודור, להתראות בפעם הבאה, good night. וכך לאחר ששמנו את חותמנו באקוודור ובגלפגוס, אנחנו טסות לקוסקו שבפרו, ליבה של תרבות האינקה. משם אנחנו לוקחות רכבת אל ההיילייט האחרון של המסע שלנו, המאצ'ו פיצ'ו. הרכבת פרו רויאל מציעה 10 שעות של חוויה מלכותית, מופעי מוזיקה חיה, אוכל גורמה שמוגש על מגשים אלגנטיים, שירות שמרגיש כאילו נועד לאלפיון העליון, וכמובן, נופים עוצרי נשימה של הרי האנדים, עמקים ירוקים ונהרות. עם הירידה מהרכבת, עטפה אותנו המולה רועשת חיים. לילה בעיר קטנה שבלב הערים, מלאת חיים, ריחות והתרגשות סמויה. בשעות הבוקר המוקדמות כשעוד ערפל נחל הגגות יצאנו לדרכנו האחרונה במסע זה. הדרך התפתלה מעלה בין העצים ששתקו והערים שצפו בנו מרחוק. ולפתע אישה ממאצ'ו פיצ'ו. לא רק יעד, אלא רגע שבו הכל מתכנס. הדרך, העייפות, ההשתאות שעמדו שם בתוך הנוף. והרגשנו שהגענו. עמדנו שם מול ההר החשוף, מול היופי שאינו מבקש רושם, ופשוט להיות. והלב לא ידע מה קודם, ההתרגשות או הכרת התודה.